אח שלי, מזל טוב ליום ההולדת. עוד שנה, ועוד שנה אנחנו לא ביחד. כרגיל, לצערי זה נהיה שגרה לאחרונה, אבל אנחנו אומרים it is what it is. מה אני יכול לאחל לך? יש לך כבר כמעט הכל. בריאות זה הכי חשוב. המשך אהבה, גם עם שירן, גם עם הילדים. בסופו של דבר זה מה שהכי חשוב. קיוויתי להיות בארץ קצת לפני, להגיד לך שלום ב-face to face, אבל הנסיבות כרגיל לא מקלות על האירוע, אבל אני מקווה שכמה שיותר בקרוב נוכל כבר להיפגש. אוהב אותך המון, מאחל לך את כל מה שאני מאחל לעצמי, ומקווה לראות אותך ממש בקרוב אחי. מזל טוב.